שעולים לארץ, מתאקלמים בה בקליטה גם רוחנית יוצאת מן הכלל. אני חייב לומר, ואני מביא אתכם כדוגמה יפה בעיני רבים, שהעידה הזו אחרי הגיור שלכם מקפידים על קלה כבחמורה, והאחוזים של משומרי תורה ומצוות בקרב קהילת בני מנשה הם האחוזים הגבוהים ביותר מכל קהילה אחרת שמתגיירת באופן מסודר. ויעידו על אתם, כמעט כולם שומרי תורה ומצוות, שומרי שבת ושומרי טהרת המשפחה, ואתם מהווים דוגמה יפה לקהילות אחרות בישראל. והיום הפרק החדש שנפתח בהיסטוריה, שהקהילה זוכה שמבניה מוכתר רב בישראל, זה באמת פרק היסטורי לקהילה שלצערנו הייתה מנותקת מהעם היהודי כל כך הרבה שנים. וגם לפי מה שלמדתי על הקהילה, לפני כ-150 שנה הנוצרים ניצלו את חוסר הידע שלהם, והיו נוצרים שבאו והם חשבו שזה שבט יהודה שבא לגאול אותם ולהביא אותם לארץ ישראל. והם הבינו שהנצרות היא הדת היהודית, ובטעות התחילו לקיים אורח חיים שדומים לנוצרים, בידיעה שבעצם נציגי שבט יהודה באו לגאול אותם לגאולה השלימה. וזה גרם לאיזשהו טעות גדולה שתוקנה ברוך השם בדור הזה. וזה שאתם זכיתם להתגייר גיור מושלם ולא חסכתם על אף קוצו של יהוד, ועוד יותר מזה שמקיימים את אורח החיים היהודי השורשי לתפארת העם היהודי לדורותיו, זה פאר הקהילה. ולכל קהילה יש את הכתר, וזה אחד הכתרים היפים והראשונים שהקהילה מקבלת היום בהכתרתו של הרב רבי שלמה, ש6 שנות לימוד תורה עומדות מאחוריו. זה התחלה. אתה יודע שיהודי אצלנו נקרא תלמיד חכם. ללמוד להיות תלמיד כל ימי חייך. אף פעם לא להפסיק ללמוד. כי ככל שלומדים יותר, רואים כמה אנחנו פחות יודעים. והרמב״ם אמר, תכלית הידיעה שתדע שאתה לא יודע. הרעיון שאם אדם יודע, חושב שהוא יודע, אז הוא לא ירצה לדעת יותר. הוא יודע את הכל, מה הוא צריך לדעת? אבל אם הוא יודע שהוא לא יודע, הוא יוצא תמיד לדעת. ולכן תשימו לב, כל מסכת בש"ס נפתחת בדף ב' ולא בדף א'. מה ההיגיון? דף ראשון, למה לא א'? לומר לך שאפילו את האלף אתה עוד לא יודע. אתה מתחיל, אתה לומד, אפילו שתדע, אפילו בסיכה את המסכת בעל פה. אבל אפילו את האלף אתה לא יודע. ושש שנים זה באמת פרק יפה של לימוד תורה. ואני שמח מאוד גם להעניק לך את האישור שלי ואת המכתב שלי כהפתעה בשבילך. ואני אקריא את זה לכבוד הרב שלמה גנטה. השלום והברכה מעיר הקודש והמקדש, ברכתי שלוחה לך להכתרתך כרב קהילת בני המנשה,
זכתה קהילתך, קהילת בני מנשה, שעלו ממרחקים לארצנו הקדושה, ומתוכם צמחת לתפארה, לאחר שקידה, יגיעה ועמל בתורה, במקרא, אגדה והלכה, ואף זכית לתרגם את הסידור לשפתכם המדוברת, למען יבינו בני הקהילה את תפילתם ליושב מרומי. ואתה הנפת ידך על תרגום תורתנו הקדושה, ועוד ידך נטויה בהפצת תורתנו הקדושה, ודבר השם בקרב בני הקהילה בקירוב רחוקים אל המסילה העולה בית אל. שנים רבות למדת בישיבת בית המדרש הספרדי, הידועה לשם ולתהילה, כבוד הרב, בה מכשירים רבנים ורועי צאן נאמנים לקהילות ישראל אשר בתפוצות, ואף נבחרת ונסמכת על ידם. ברכותיי מעום קדליבה שיפוצו מעיינותיך החוצה, ותזכה לנהל עדתך על מבואי התורה והיראה, וכן בחסד וברחמים, והאמת והשלום אהבו. אמן כן יהי רצון, הכותב וחותם ביקרא דאורייתא, יונה מצגר, הרב הראשי לישראל. ובשבילך. בוא, איפה הבן? בוא. אתה כבר במצווה או לפני? וכמה אתה? 12. או, 12 ו... שיהיה לכם הרבה נחת ממנו, שיהיה לתורה שחיון וקיימן וקיימן לזמן הזה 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 אני ברוך אתה השם נהיה לוי חיון ברוך אתה השם ילוקנו מלאכוי שחיון וקיימן שחיון